אחד הדברים הקשים שמבקשים מאיתנו זה לדון אדם לכף זכות. איך אפשר? איך אפשר? אני רואה את המציאות בעיניים, איך אני יכול לדון אותו לכף זכות? בואו תקשיבו למה שאומר לנו רבי ישראל הבעל שם טוב הקדוש. אולי אם נדע את הדברים שהוא אומר, יוקל לנו יותר לדון לכף זכות. אומר לנו רבי ישראל הבעל שם טוב, שלפעמים כשרוצים לדון את האדם משמיים, מה עושים? מראים לו מקרה דומה לשלו, ואז נותנים לו שהוא ישפוט את אותו אדם. שהוא יגזור את גזר דינו. ועל זה אומר הבעל שם טוב את המשנה באבות, אל תדון את חברך עד אשר תגיע למקומו. למה אתה דן אותו? כי הגעת למקומו. אם שנייה לפני שאתה דן אותו, רק תחשוב, רגע, אם אני דן אותו, זאת אומרת שהגעתי למקומו. למעשה אני דן את עצמי. לכן אומר הבעל שם טוב, המשנה באבות אומרת, דע לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. שואל רבי ישראל הבעל שם טוב הקדוש, למה הקדימה המשנה את הדין לחשבון? אתה בא למקולת, אתה אומר לו לחנווני, מה החשבון שלי? הוא אומר לך, ואז אתה נותן את הדין, דין מלשון דמים. אבל פה, קודם כל הקדין את הדין, ואחרי זה את החשבון. אין פה סדר כרונולוגי. אז אם כך אומר רבי ישראל הבעל שם טוב, הדין זה מלשון דיין. קודם כל נותנים לך להיות דיין על עצמך. בוא תהיה דיין ותשפוט את עצמך. הרי ששפטת, ואתה לא יודע שאתה שופט את עצמך. עכשיו אומרים לך בוא תשלם את החשבון. לכן מביא רבי ישראל הבעל שם טוב, לדוגמה, את דוד המלך. כשנתן הנביא בא אליו עם כבשת הרש, זה הכל משל ונמשל, ודוד המלך לא יודע. דוד המלך דן את אותו עשיר. מיטה, וישלם פי ארבע. מה הוא אומר לו לאחר מכן? אתה הוא האיש. אתה הוא האיש. אתה הגעת למקומו, לכן אתה דן אותו. מעכשיו והלאה, אחי הקדושים, אם רק נדע שכל פעם שקשה לנו לדון לכף זכות, אבל רגע, אם אני לא אדון לכף זכות, יכול להיות שאני דן את עצמי, כי אל תדון את חברך עד אשר תגיע למקומו. ויכול להיות שהגעתי למקומו, אז לא רוצה להגיע למקומו, ותן לי לדון לכף זכות. כי אם אתה דן לכף זכות, אז גם בורא עולם ידון אותך לכף זכות. יהיו ברוכים.